אל תקרא, סתם. אתה בסדר? יהיה בסדר. לא, יש לי. אני אוציא אותו מהאוטו, אני רוצה את התיק שלי עכשיו. אני אוציא את התיק שלי! אני רוצה את התיק! שומע? הוא בן אדם עם אפילפסיה, הוא חולה. אני רוצה את התיק שלי עכשיו. אל תיגעו בו. אני כבר מוצא. תרחק, אתה מבין לי את הדברים או לא? אתה מבין לי את התיק שלי או לא? תרחק. שיביא לי את הדברים שלי. שיביא לי את הדברים שלי. תן לי לדבר איתו, בסדר, אין רגע מטוס כרגע. אח שלי. אתה תביא לי את הדברים שלי. אח שלי. אתה תביא לי את הדברים שלי. אח שלי. אבל בוא תרד רגע למטה. גבר, אני מדבר אליך שנייה. תרחק. אתה מביא לי את התיק שלי או לא? תרחק. אתה מביא לי את התיק שלי או לא? כפרה עליך, בן, בוא לפה. די, תעזור, עזוב אותו. אתה מביא לי את הדברים או לא? בוא לפה. גבר, עזוב אותו. לפני רגע היית אמיץ. די, שחרר. לפני רגע היית אמיץ, לא? אח שלי. ניסית להחזיק אותי בכוח, לא? היית אמיץ. אח שלי, שחרר.